טוב, אנחנו מעלים את צביקה אחרי מקצה יפה מאוד שפה... לא בא לך עוד אחד? בהמשך. תומר, תתכונן לגלשן הזה תכף, לווקסרף. זה עושים חבל קצר, כן, זה משהו נחמד. איך? דורקי, אתה עולה? אתה רוצה לעלות, תומר? זיו, אתה עולה? בוא נסדר לך את החלק. מה? זה קטן. מה, לנו זה קטן מדי? בשבילו זה מצוין. לנו הוא לא מצליח מספיק. כן, אנחנו צריכים יותר גדול. לא, אם תומר היה לוקח את הגדול, היה לו יותר קל. זה לא גדול, זה גלשן בכלל, צביקה. מה? זה לא ווקסר. כן? כן. בלי כוח. עכשיו זיו מתכונן. לא, זיו, אל תדאג, תלבש את הזה. תסדר את החליפה שלך טוב, היא לא... שם עסקי, תאמין לי. מה? נכון, זה שם עסקי. זה? עסקי מים? תומר, תן חיוך. לא יודע, אני גם פה מצלם, אני עושה לך פריז על התמונה. עכשיו זיו מתכונן. זיו, שים את החגורת הצלה. בואנה, זיו. יש בבית ווקבורד, אבל זה הרבה יותר גדול מזה, מציף אותך, זה הרבה יותר. כן, הגודל קובע. כמו כל דבר בחיים הגודל קובע, לא צביקה? אתה קל עליו, תגלוש. צביקה, סיפרתי לך את הבדיחה שאחד בא לחבר שלו, אמר, אתה יודע, ככל שאני מתבגר, אני נהיה חזק יותר. סיפרתי לך את זה? מה זאת אומרת? איך זה יכול להיות? סיפרתי לך את זה, אתה אומר? מה זאת אומרת? אתה לא מבין. הוא אומר, מה אתה לא מבין? אתה עוד נושק ל-90. הוא אומר, אתה נהיית יותר חזק מצעירותך. אתה לא מבין, הוא אומר, כשהיינו צעירים, עם שתי ידיים לא יכולתי למחוץ אותו, עם שתי אצבעות אני מראה אותו. זה מה שנקרא הגיל הרך. איפה הבירו אצלכם? חבר'ה, אני לא רואה שאתם שותים, או שאתם פה בעייתיים. אני סיימתי שלי. אני אפתח לך עוד אחת. מה איתך? גמרתי. גמרת? איזה סימון עשה? מאיר, אתה לא בקצב. אל תדאג, המקצוע שלי זה לתדלק. טוב. איינקן או טובורג, צביקה? לא. מה? אחר כך. אתה רוצה איינקן, תומר? טוב, תרגיש שחופשי, הבר פה פתוח. בר המשקאות זה, מה שהבאנו איתנו פה. זה צריך להיגמר, דור כבר נפל, שדוד. מה קרה, דורקי? חבל שלא הבאת את הבננה. את מה? חבל שלא הבאתי את הבננה. למה לא הבאת את הבננה? לא אמרת לי, שאלתי אותך, מאיר, להביא משהו? אמרת לי, שום דבר אתה לא מביא. בקטע של אוכל וזה. לא אוכל, יש לי מגלשיים, ויש לי בקוב, ויש לי בננה. לא, היינו... בננה היינו... אתה זוכר את הבננה, מאיר? הבננה קטנה, קנינו, איפה קנינו אותה? בגרמניה, בקנדה. כשהיינו בקנדה שם קנינו בננה לשתיים. נכון. אבל פה זה הסיפור, עכשיו נפח אותה. בחוף יש גם קומפרסור. נכון. לא, אבל אנחנו... עכשיו רק גילית, נתתי לך טעימה. כן. מה, אז היינו יורדים חזק, אתה יודע. כל שבוע הייתה. כן. לא, האמת שאני רוצה.
השטויות האלה. מה? הסברתי לו שהוא ייתקע עם זה, זמני החזקה והכל. לא, לא נתקע, לא נתקעתי פעם אחת. לא. כל שנה עשיתי טיפול בהתחלת העונה, אף אחד. שום בעיה. זה לא הורג באיזה 15% חושבה. יורד, 8%. יורד טיפה, אבל זה לא... עולה לחיות, אין מה. כמה זה? 12-15 שנה החזקתי אותו. וזימן את זה זה מנועים גדולים של 8 צילינדר. 8, 6, איזה 6. יאללה זיבון. יאללה זיו יורד למקצה במים. תומר, עכשיו כשאתה מצלם אותו, אין תחרות. אתה נותן, כשהוא באוויר, טק טק, אתה נותן לזה. אני ציימתי אותך, יש לך המון קפיצות באוויר. תוך כדי זה, אתה תראה, תוך כדי שאתה עושה וידאו, עם היד הזאת אתה נותן לחיצות. אתה תראה, זה עושה לך מין פסים כאלה זה, אבל זה שטויות. סבבה. אני מתיישר. מה?